עשו זאת יצירתי. או עשו זאת יוקרתי. עשו זאת ישראלי. או עשו זאת מקורי. לא משנה איך תעשו את זה, העיקר שתעשו זאת בעצמכם. כל אחד יכול להכין. ברוכים הבאים ל-DIY ישראל. לראשונה בטלוויזיה, ורק ללקוחות עוד, ערוץ כחול לבן שכולו do it yourself. מתחילים בואו ללמוד את כל הסודות. מדהים. ליהנות מכל הטיפים. Ready to go. לקבל השראה מהמומחים והמנחים המובילים, ולצפות בכל תוכניות ה-DIY הטובות ביותר בישראל. זה הולך להיות ממש כיף. כמו בבית עם מושי גלמי. הסלבריטאים הגדולים בישראל לומדים ממושי את כל הטיפים לעיצוב הבית. את כזו מדהימה. איזה כיף. פיקס עם שיר מורנו. אנחנו הולכים לעשות את החיים שלכם פיקס. שיר מערכת מומחים ומציגה את כל חידושי ה-DIY מהארץ ומהעולם במגזין יומי. ממש כיף. המסיבה DIY עם לירן כהנר. עד כמה זה פשוט לארגן את המסיבה שכולם ידברו עליה. המדריך המלא לארגון מסיבות DIY עם כל הרעיונות והפתרונות להפקת האירוע המושלם. במסיבה הזו הכל הולך. איפור DIY עם מורן סטביצקי. היי. מורן מילקי סטביצקי, מאסטר איפור בסדרת שיעורים החושפת את הסודות והטיפים למראה מהסרטים. מה צריך יותר מזה בחיים? הכוכבים. כל כוכבי ה-DIY ברשת נותנים לכם את כל הטיפים שאתם צריכים. אתם חייבים להיות הדבר הלהיט הזה. וגם סדרות ה-DIY המובילות בעולם. What? מאטה סטיוארט. Oh, I love this. התוכנית המושלמת של האישה שיודעת לעשות הכל בעצמה ולהראות לכם איך. Couldn't be easier. איזה פטנט. Ready to start? Yeah. הרעיונות הכי מבריקים, מקוריים ומטורפים לשדרוג החיים. It works. DIY SOS. סדרת השיפוצים הגדולה ביותר בטלוויזיה מבית ה-BBC. Mind's blown, nothing I want to say. בית קטן גדול. התוכנית שנותנת את הפתרונות הגדולים לעיצוב חללים קטנים. There it is. ועוד המון תוכניות שיעשו לכם חשק לעשות. DIY ישראל, כל מה שאתם צריכים כדי לעשות את זה בעצמכם. אין יותר מושלם מזה. ערוץ DIY ישראל, עשו זאת בעצמכם. עכשיו בחינם, בערוץ 41.